אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים לפולאוט שלטר. אז כפי שאתם רואים, יש לנו פה מלא אנשים מחכים להיכנס לבונקר שלי. יש פה אנשים שחזרו מהמשימה. אני קודם כל, מה קרה? יש לנו פה התקפה של חולדות. אני רוצה אבל קודם כל להתחיל ממשימה. כשאנחנו נחזור מהמשימה אנחנו נתעסק עם כל האחרים, עם כל הדברים האחרים. ופה למשל אני בינתיים לא יכול לאסוף את שתי האנשים שצריכים להיכנס כי פשוט אין לי מקום. אבל מה שאנחנו נעשה הפרק של היום, אני חושב שאני יהרוס את החדר הזה ואני אבנה אחד חדש, חדר water purification חדש, או שנשאיר את זה. אולי, לא, בעצם אני אשאיר את החדר הזה. אני אשים פשוט פה אנשים שיעבדו על החדר, כי פשוט חסר לנו מים. ואז אולי נבנה עוד חדר, וכבר נבנה שם את ה-Water Purification, אבל נראה. קודם כל בואו נקפוץ למשימה שלנו, משימה שכמו זה, Paulus in a pickle. זה בעצם המשך של המשימה של פולה. אגב, אנחנו, אני לא יודע באיזה מספר אנחנו במשימה של פולה. אנחנו בשלוש מתוך 15. אתם קולטים שיש 15 משימות תחת הקווסט של פולה? זה יחסית קווסט ארוך. כל הקווסטים האחרים הם יחסית קצרים, זאת אומרת יש פה 7 משימות, 4 משימות, כל מיני כאלה. אני חושב שאני אשלח גם מישהו שיעשה את זה כי זה דיילי קווסט. אם אני לא אשלח אותם היום, אז מחר זה כבר לא יהיה, כאילו בפרק הבא זה כבר לא יהיה. וזה ייתן לי שוול, אני לא צריך את זה, את הבגד הזה אני לא צריך, אני רוצה את זה בעיקר בשביל הניוקה קולה. שאגב יש לי 17, מחוץ למצלמה בוטל וקאפי ביקרו אותי, ולבוטל היה, אני חושב שהיה לו 3 ניוקה קולה שהוא הביא לי, אז התווסף לי פה קצת. טוב, בואו נבוא לכאן, נעשה Enter. ונראה מה קורה לנו כאן. אגב, עוד משהו, אני שלחתי את, אני חושב של ג'ודי דרייק, או, אני לא ממש זוכר איך קוראים לבחורה הזאתי. שלחתי אותה לשממה. אני חושב שאתם ראיתם את זה בפרק שעבר, נראה לי שעשיתי את זה במהלך הפרק. אבל כן, שלחתי אותה לשממה, והסתובבה שם איזה 4 שעות, החזרתי אותה יחסית מהר, והיא נתנה לי איזה 500 קאפס, אנחנו נקבל אותה לוולט עוד מעט. מה שכן, יש לנו פה וולט חברים, שהוא, אני לא יודע אם הוא גדול, הוא פשוט, הוא צר יותר, אבל הוא עולה למעלה. אבל כן, המשימה שלי היא אשכרה פשוט, אני צריך עכשיו להציל את פולה. זאת אומרת, היא צריכה להיות כאן בוולט. לא יודע, בואו נראה. מה שטוב בקבוצה הזאת, שהקבוצה הזאת, כפי שאתם רואים, האג'יליטי שלה גבוה. הסטרנגף לא משהו. יש שם את הבגדים שעוזרים להם קצת לסטרנגף. והבחור שכזה, רונלד טיילור, יש לו גם אג'יליטי, גם סטרנגף, וגם עוד יש לו כלב. למרות שהכלב הזה הוא לא כל כך נחוץ פה למשימה הזאת. הוא פשוט נותן לי יותר טריינינג טיים, שהוא יכול להתאמן קצת יותר מהר. אבל סתם פשוט לקחתי את הכלב למשימה כי לא יודע, למה לא? הכלב הזה לא יכול למות גם ככה, זה לא משנה. הוא שורף את האלה. בואו ניקח את כל מה שיש כאן. קיבלנו בלופרינט. נמשיך הלאה. האמת הם כן מקבלים דמג' אבל לא ברמה מפחידה. וגם בכלל יש לי את ה-17 חיים פה, אם אני אצטרך להביא להם, במידה ויהיה פה איזה משהו מפחיד בקווסט הזה, במשימה הזאת, למרות שאני לא חושב. So glad I'm here with my pals. Oh, בגד. קיבל קצת קרינה, למרות שיש לו חליפה נגד קרינה. החדר הזה, מלבד זה אין פה שום דבר לקחת, אז אנחנו נעבור לחדר הבא. זה חדר סתם.
טוב, אנחנו כבר קומה שלישית. יש פה 4, 5, 6, 7, 8 קומות. זה נראה לי הוולט הכי גבוה שאי פעם ביקרתי, נראה לי. לרוב הוולטים האלה יורדים למטה פה. לא הייתי קורא לזה וולט, חברים. זה לא וולט. אם אני אסתכל פה מהצד, זה נראה סתם כמו איזה בניין מגורים. דאק טייפ ונשק שאני כנראה אמכור אותו. אני חושב שהדמג שלו זה 3 לנשק הזה. קצת קאפס ועוד קצת קאפס. למי שהכי הרבה יורדים חיים עכשיו זה לבחורה הזאתי. אני לא יודע למה, אני חושב שבגלל שהיא לא חזקה מספיק. היא כאילו הזריזה אבל היא לא חזקה, כי הסטרנג שלה הוא לא במקסימום. ולמשל הבחור שכזה אמנם... לא, אבל זה לא הגיוני, כי לשתי אלה הבגדים הם נותנים עד האזור הזה. טוב, אני לא ממש יודע חברים, הם בכל זאת מקבלים פחות דמג'. או, ניוקה קולה חברים. כל פעם שאני רואה ניוקה קולה זה עושה לי טוב בלב. למרות שאת האמת אני לא ממש משתמש בניוקה קולה האלה. יש לי יחסית הרבה, אבל... אני צריך טיפה להתחיל להשתמש בזה, לכל מיני משימות. אוקיי, זה היה קצת מוזר. הסיבוב הזה שעשיתי פה. אז מרבית חדרים הם כאלה... Are you the rescue squad? I sure hope so. זאת פאולה? I'm Mandy, היא לא פאולה, the feral goose captured a bunch of us. I think they were saving us all for the snack. One lady, פולה פלמקין, managed to escape. She's my new hero. Oh, עכשיו הבנתי. I think she mentioned visiting some vault. Vault 333. That's a lot of free. Okay, אז טוב. בגלל שידעתי שהמשימה הזאת היא ארוכה, אז כל פעם פולה הולכת לעוד מקום ולעוד מקום ולעוד מקום, אז אנחנו כנראה נפגוש את... אומייגאד, עוד שתי ניוקה קולה, hell yes, תביאו עוד, אני שמח. כמה שיותר יותר טוב. חבל שהיא לא יכולה לחזור לוולט איתי, בחזרה כאילו איתי לוולט. אבל כן, אז פולה היא ברחה מהוולט הזה, שוב, היא לא ממש וולט, אבל כן. והיא הלכה לוולט מספר 333. זה כנראה הוולט הבא שאנחנו נבקר בסיפור. אני מקווה שהפולה הזאת שווה את זה, כי אחרי שאני אסיים 15 משימות תחת המשימה שלה, אני מקווה שהסטטים שלה יהיו ממש גבוהים, כי זה פשוט המשימה שהיא הכי ארוכה לפחות כרגע במשחק. עוד בלופרינט. נשאר לנו שתי קומות. I was promised, אוקיי, זה לא משנה. לא נקרא את מה שהם אומרים. עוד פעם נשק לא טוב. זה דווקא נחמד. עוד קצת חיים. באמת אולי אני אביא להם... נגד קרינה ואני אביא להם חיים. אני לא צריכה בינתיים. אוי, בטעות לחצתי עוד הפעם כאן. אוקיי,
אוקיי, על הרמה, הוא כבר רמה 35, רוברט דווינסון. רונלד טלנור 25, ואי כמה היא? 11. מבחינת הקאפס, לא הרווחנו כמעט בכלל. הרווחנו עד עכשיו כמה 300 קאפס מכל החדרים האלה, זה לא הכי טוב. אבל כן, סיימנו את המשימה, אז בואו נעשה Return to Vault. נעשה אוקיי. יופי, מעולה. אז עכשיו אנחנו נתחיל לעבוד פה קצת על על הוולט עצמו. ודבר ראשון שאנחנו נתעסק זה ביצור מים. אין לי פה מישהו שמתאמן על הפרספשן חוץ מהבחוצ'יק הזה, וזה בחוצ'יק של משימות. אני לא רוצה לגעת בו. אני חושב שזמנית אני אקח סתם אנשים פה ואני אכניס אותם לחדר של המים. יש לי פה גם מלא אנשים כאן. או, מה זה? לא שמעתי שהוא הופיע והצלחתי בכל זאת לתפוס אותו. לא, את האמת תפסתי בפוקס כי פשוט באתי לכאן. מה קורה כאן מבחינת החדרים? יש לנו, נשארנו כמה, חדר אחרון זה החדר של הניוקה קולה בוטלר, שהוא נותן לי גם אוכל וגם מים, ואנחנו צריכים 100 אנשים בשביל זה. אני מתפתה לקחת אותם, מצד שני יש לי פה מלא שלא עושים כלום. טוב, בינתיים נשאיר אותם שלא עשו כלום. עוד פעם בוטל וקאפי באים לביקור, מקווה שבוטל ייתן לי קצת קאפס. טוב, בינתיים אני אחפש את מי שיש לו את האות פי הכי הרבה, ונראה לי שלכולם זה אותו דבר, פחות או יותר. טוב, בואו ניקח את הבחוצ'יק הזה, נשים אותו פה, ניקח אותה, נשים אותה גם כאן. עכשיו אני אוכל ללחוץ פה בשביל להביא עוד אנשים. ניקח אותו, גם נשים אותו פה בחדר, אחר כך אני אאמן אותם. מעולה, מעולה. מה קורה פה מבחינת החדרים של הרופאים? חסר לי גם אנשים, אני יכול תיאורטית גם לשים שם. יש פה גם את החדר הזה, שגם פה חסר אנשים. אני יכול גם לשדרג את החדר הזה. זה ייתן לי יצור של עוד 4, אבל הוא לא נותן לי סטוריג'. או, דפקלו עטק. יש לנו עוד הפעם התקפה של דפקלו. איך אני שונא את החבר'ס האלה? מעניינים מבחינת המפלצות, אם זה המפלצות הכי חזקות במשחק, או שיש משהו עוד יותר... עוד יותר מסוכן מזה, אני לא יודע. צריך לשים לב שהם לא מתים לי. הם לא אמורים למות, לא חושב, יש להם נשקים שהם יחסית בסדר. מה שכן, הם קצת פצועים, אבל תראו כמה יש לי חיים להשתמש. יש לי 64, ואני חושב אפילו לבנות אולי עוד חדר של יצור... של יצור חיים, בשביל שיהיה לי עוד סטורג' במידה והאלה יתקפו אותי כל הזמן, כאילו בלי הפסקה. זאת שלא נראה לי שזה אמור לקרות, אבל כן, נראה. אמרתם לי גם בקומנס, מישהו אמר לי בקומנס, בתגובות, שאני אשדרג את החדר פה של הכניסה לוולט, ואולי אני אעשה את זה, תמיד זה מיותר, אבל... אבל בואו נעשה את זה. מקווה שזה מספיק לי קאפס, אני לא יודע כמה זה אמור לעלות. קודם כל בואו נחכה רק שאלה ימותו. לפחות אחד מהם כבר מת. מי רוקד לי כאן? בוא ניקח רגע את ה... הוא רוקד. אבל הוא לא נתן לי... כאילו, הוא נתן לי כסף, שזה מגניב, אבל הוא לא נתן לי... את הניוקה קולה. אומייגאד, ראיתם את הקביצה של הדבר הזה? אומייגודנס. טוב,
טוב, נשאר לנו רק אחד. וזהו, הוא מת. טוב, בוא נראה כמה עולה עכשיו לשדרג את החדר הזה. אוקיי, רק 2000 קאפס. אז אוקיי, בואו נשדרג את זה. אני יכול לשדרג את זה עוד? Increase the health of the wall door, room fully upgraded. אוקיי, אני לא יכול לשדרג את זה לעוד, אבל כן, שדרגנו את זה להכי הרבה. שזה נחמד. עכשיו, פה בחדר של המים אני יכול להכניס עוד 3 אנשים. 1 ו-2 ו-3. טוב, בינתיים אין לי מקום. טוב, נעזוב את זה בינתיים ככה. מה שכן, אני רוצה רגע להכניס את החבר'ס האלה, אבל אין לי מקום. יש את פולה, ויש את הקבוצה הזאתי. אני אמשיך לבנות למטה. גם אמרתם לי בקומנט שאני צריך לשדרג את החדרים פה. שזה ייתן לי עוד סטוריג' ואני אעשה את זה רק אחרי שכל הצד הזה למטה יהיה לי מלא בסטוריג'. כשזה יהיה מלא בסטוריג' אז אני אשדרג את זה. אני פשוט רוצה לעבוד על החדר, כאילו על החלק הזה פה, ולבנות כמה שיותר למטה. אז בואו נבנה רגע מעלית פה. הופה, מצא, אומי גודנס, אומי גודנס, מצאנו אחד עשיר, לא הכי עשיר שאי פעם, אבל נתן לי הרבה מאוד כסף, ואני פשוט מאושר. אנחנו צריכים עכשיו לבוא לסטוריג' רום, ואין לי עוד כסף, אז בינתיים רגע נשאיר ככה, נראה אם זה מספיק בשביל להכניס אותם. זה מספיק בשביל, כן, זה מספיק בשביל להכניס את הקבוצה הזאתי של האנשים, ותראו, הם הולכים לבוא עם 5300 כסף. שזה מטורף. אז בואו נעשה קולקט, נכניס אותם לוולט. קיבלנו בלופרינט של רסטי פליימר. קיבלנו עוד של החדר הזה. זה נראה לי חדר אוכל, איזשהו סקין של חדר אוכל. יש לי כבר 6000 קאפס. אני אגיד לכם את האמת, אני רוצה להתחיל טיפה לשמור כמה שיותר לקאפס, כי אני רוצה לשדרג את החדר של הנשקים לרמה האחרונה, שאני אוכל לעשות קראפט ללג'נדרי וופונס. זה, אמרתם לי בתגובות שזה אמור להיות בצבע צהוב. עכשיו אני יכול לעשות קראפט רק לנשקים שהם בצבע ירוק ובצבע כחול. ויש פה מלא עוד נשקים שהם בצבע צהוב, ואני רוצה לעשות את זה. אז אנחנו נתחיל טיפה לשמור על הקאפס. אני פה ושם אני אשתמש בקאפס, אבל מרבית האלה אנחנו נשמור עליהם. אנחנו צריכים עוד הרבה מאוד קאפס בשביל זה. עכשיו אני אשלח את הקבוצה הזאתי למשימה, נראה לי, שווה לי. כן, באמת שווה לי לעשות את זה, כי יש את המשימה הזאת של ה-Limited Time, עדיין היא לא נעלמה לי. אני אנסה להשלים אותה. או שלא, לא, בואו נעשה את זה. כי זה נותן לי 3 ניוקה קולה. ואני, כמה שיותר ניוקה קולה לאסוף, תמיד יותר טוב. אז בואו נעשה את זה. נשלח... What the hell? מה קרה? הם רוצים כריזמה 4. והם רוצים אג'יליטי 4, למה? אלה אצלי לא ברמה המספיקה של זה? אוקיי, מפתיע. מפתיע ברמות מטורפות. אוקיי, אז אנחנו נעזוב את זה, נעזוב את המשימה הזאת. לא משנה. אני יכול לשלוח אותם למשימה אחרת. אומייגאד, תראו את זה. יש פה משימה שתביא לי בלופרינט של נשק שהוא רמה צהובה, שזה הלג'נדרי. אנחנו לא נעשה את זה בינתיים. זו משימה גם חזקה, הם רוצים רמה 22, הם רוצים רדיאשן סיוט. אנחנו בינתיים נעזוב את זה. גם ככה החדר שלי לא יכול לפתוח בלופרינט של רמה צהובה, אז אנחנו בינתיים נשאיר את זה. אני יכול לשלוח אותם למשימה
הכחולה או למשימה הזאתי. מה שווה לי? Wizard of Water. תלמד יותר על ה-Magical Water, על מים קסומים שאנשים מדברים עליהם. טוב, יאללה, בואו נשלח אותם לפה. לא רוצה לברבר יותר מדי על המשימות כאן. נשלח את... את ג'ון דיי. נשלח את... הטר ווילסון. ונשלח את הבחוצ'יק האחרון, שזה... נייתן ווד. נשלח אותם... עם 15 ו-10. אמור להספיק, לא? רוצה כמה? רמה 18 ונשק ש... לא נראה לי שזה אמור להיות קווסט יותר מדי מפחיד. אז בואו נעשה סטארט קווסט. נשלח אותם לשם. עכשיו, החבר'ס האלה, הם בינתיים מתאמנים על ה... זה מתאמן על הפרספשן. זאתי מתאמנת על סטרנגף. כי היא יחסית חלשה. עכשיו, יש לנו גם את הבחורה הזאתי שדיברתי עליה, ג'ודי דיי. אם אתם זוכרים, היא הייתה נראה לי רמה 3. שלחתי אותה לשממה והיא חזרה עם 519 קאפס. חזרה עם כל הבגדים האלה ונשקים והכל. והיא עלתה לרמה 11, שזה נחמד. אני רוצה לשלוח אותה עוד הפעם לשממה. אני רוצה רגע לראות את הסטטים שלה. כן, האג'יליטי שלה יחסית גבוה, והסטרנג שלה יחסית גבוה עודות, תודות כאילו לבגדים שלה. אז אני אשלח אותה עוד הפעם לשממה. והפעם, חברים, תראו מה אני הולך לעשות. תסתכלו, אני הולך לשלוח אותה עם 25 חיים ו-25 נגד קרינה, ואני רוצה לשלוח אותה להרבה מאוד זמן. בוא נעשה אקספלור. זהו, אז ה-25 חיים הזה, ובנוסף יחסית היא חזקה והכל. אני חושב שאני יכול לשלוח אותה עכשיו, פעם שמרה שלחתי אותה לנראה לי 5 שעות, והיא בזבזה רק חיים אחד נראה לי. אני חושב ששלחתי אותה עם 20 חיים. פה נראה לי שאני אשלח אותה עם משהו כמו כמעט 24 שעות. אני אשלח אותה אולי לאיזה 12 שעות, אולי משהו כזה, נראה. זה אמור לעלות לרמה 20 ומשהו, ומקווה שהיא תחזור קצת עם כסף והכל. ככה אני אוכל טיפה לאמן לה את הלבלים, כי יחסית היא חזקה, אבל הלבל שלה הוא יחסית נמוך, אז היא לא יכולה לעשות את כל המשימות הקשות יותר. אז זה ככה טוב לאמן אותה. עכשיו, מבחינת המים אתם רואים גם תיקנתי יחסית את הבעיה, סוג של. וזהו, אז אנחנו התקדמנו יחסית הרבה. את החדר מים בסוף אנחנו כבר נבנה בפרק הבא, כי כבר נגמר לי הזמן. אז זהו חברים, אנחנו סיימנו להיום. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.